מה, מה שלא מורכב זה יותר בטוח. יאללה, לך בו. יש ילדים קטנים בו, יאללה, תלך שמה. אל תעשה לי בעיה. יאללה, לך זוז. זוז מבו. אתה צועק. מתנחל, לך מבו. מתנחל. יאללה, לך תזיין. תגיד לו, ילך מבו. יש ילדים קטנים בו. אני יודע. עכשיו נביא כל הילדים בו. זידן, בואי.